שוברים שתיקה הם שקרנים. ואם תיתנו לי שתי דקות, אני אוכיח לכם את זה חד משמעית, אחת ולתמיד. בואו נתחיל. שמי גלעד אך, מנכ"ל ומייסד עד כאן. כמעט עשור שארגון עד כאן פועל לבלום ארגונים אנטי-ישראלים שפועלים בקרבנו במימון זר. הארגון הנבזי מכולם הוא ארגון שוברים שתיקה. לאחר מבצע צוק איתן, בו פיקדתי על פלוגת מילואים, שוברים שתיקה הוציאו חוברת עם 111 עדויות של חיילים ששירתו בצוק איתן. העדויות פורסמו בכל העולם, בגופי התקשורת החשובים ביותר, Fox News, BBC, CNN. כמי שפיקד על אזרחים מן השורה, שסיכנו את נפשם במהלך המבצע, הייתי בהלם מעוצמת הבגידה והניתוק ממה שקורה בשטח. בחוברת שהוציאו שוברים שתיקה מתוארים כ10 אירועים חמורים באמת. העדויות החמורות כמובן קיבלו בעולם את התעודה הרבה ביותר. בואו נתמקד בירון זאב, פרזנטור התורן ששוברים שתיקה שידלו לטובת הקמפיין הבינלאומי שלה. ואתם כבר תסיקו את המסקנות בקשר ליתר העדויות. הנה מה ששוברים שתיקה סיפרו לעולם. גירל בלח, עזה, מבצע צוק איתן. התחילה מן תחרות, תתותחן, בוא נראה אם אתה גבר, בוא נראה אם אתה מצליח לפגוע ברכב נוסע. כשפתאום אמרתי רוכב אופניים ושם מדרך לו בכיף, אמרתי יאללה אותו אני מוריד, מצאתי את הטווח, כיוונתי, לא פגעתי, פרק קצת מלפניו, ואז פתאום הוא התחיל לדווש במהירות פסיכית כי יורים עליו, אז כל הצוות בלם התחיל להיקרה מצחוק שוואלה, תראו איזה מהיר הוא. אז מה באמת קרה? חבריו לטנק ולמחלקה מפריחים את העדויות מכל וכל. כל התיקים שנפתחו נגד חיילי המחלקה בעקבות העדויות נסגרו מחוסר אשמה. ירון עצמו בעדותו במשטרה חוזר בו ומסביר שהוא קיבל הנחיה לראות ברוכב האופניים כי היווה סיכון לקוח. בנוסף, בפרוטוקול החקירה הוא מציין ששוברים שתיקה ערכו את העדויות שלו ולקחו מה שנוח להם. השקר נעלם, אבל הנזק כבר נעשה. אז הנה, יש לכם את זה בהכי ברור שיכול להיות. שוברים שתיקה משקרים ביודעין ועושים מניפולציות על עדויות של חיילים בשביל להכפיש את שמה של מדינת ישראל בעולם, ובעיקר כדי לקבל כסף, הרבה כסף, מאנטישמים ושונאי ישראל. בזמן שבמציאות צבא הגנה לישראל מכיל על עצמו סטנדרטים של מוסר שמסכנים אפילו את חייליו. הם שקרנים, הם מסלפים עדויות. זה הזמן לעצור אותם. הגיע הזמן להפסיק את השקרים של שוברים שתיקה.